שלום לכולם, אנחנו בפתרון מבחן טימס, שאלה על יחס, בואו נקרא, שאלה 1. בכיתה יש 28 תלמידים. היחס בין בנות לבנים בכיתה הוא 4 ל-3. כמה בנות בכיתה? אתם מוזמנים עכשיו לעצור את הסרטון ולנסות לפתור בעצמכם את השאלה הזאת. טוב, אז אנחנו יודעים שבכיתה יש 28 תלמידים. דרך א' לפתרון הבעיה הזאת, אנחנו יודעים ש-X, לא יודעים, אלא אנחנו רושמים X מספר הבנות בכיתה, כן? וכמה יהיה מספר הבנים בכיתה? נכון, 28 מינוס X. אנחנו נרשום כמספר הבנים. הבנים בכיתה. בכיתה. אז היחס 4 ל-3, שזה בנות וזה בנים, נכון? זה מה שאמרו לנו, זה כמו x מספר הבנות בכיתה ל-28 מינוס x זה מספר הבנים בכיתה. ועכשיו אנחנו פותרים את זה באיזה צורה, מישהו יכול להגיד לי? נכון, אפשר לפתור את זה בצורה כזאת. נחזור לצבע שלנו, אז 4 כפול 28 מינוס x שווה ל-3x, 4 כפול 28 מינוס 4x שווה ל-3x. נוסיף 4 לשני האגפים, 4x, כן? אז נוסיף 4x לשני האגפים ונקבל מה? 4 כפול 28 כפול 28 שווה ל, נכון, 7x. עכשיו נחלק את שני אגפי המשוואה הזאת ב-7 ונגיע לזה ש-x שווה למה? 16. מה זה x? מה אמרנו? מספר הבנות. אז התשובה תהיה, תשובה, יש 16 בנות בכיתה. טוב, אז זאת היא דרך א', יש לנו גם דרך ב', אם אתם רוצים להציע דרך נוספת, מה אנחנו אומרים? שהיחס, היחס בין בנות לבין כלל התלמידים הוא 4 ל-7, נכון? 4 שביעיות. וכלל התלמידים, כמה אמרנו? נכון, 28 תלמידים. אז 4 שביעיות מתוך 28 תלמידים, זה 4 כפול 4, וזה שווה ל-16. קיבלנו שוב את אותה תשובה. ונעבור לשאלה הבאה. שאלה מספר 2, מה אומרים לנו כאן? בואו ננקה את זה, אני לא יודעת למה זה קרה, אבל אם זה קרה, אנחנו ננקה. אז מה אומרים לנו כאן? אומרים לנו, אם יש 300 קלוריות ב-100 גרם של מזון מסוים, כמה קלוריות יש ב-30 גרם של מזון זה? כן? אז שוב, אתם מוזמנים, ראיתם את השאלה?
אתם מוזמנים לעצור את הסרטון ולנסות לפתור בעצמכם את השאלה הזאת. ואני כותבת ככה, 300 קלוריות יש ב-100 גרם. נכון? כמה קלוריות יש ב-30 גרם? איך נגיע מ-100 גרם ל-30 גרם? אנחנו רוצים לדעת כמה קלוריות יש בגרם אחד. נכתוב את זה, כמה קלוריות יש ב-1 גרם. ואז נדע כמה יש ב-30 גרם, נכון? אז איך נדע כמה קלוריות יש בגרם אחד? אם ב-100 גרם יש 300 קלוריות, אז בגרם אחד יש גרם, יש, נכון, אנחנו את ה-100 חילקנו ב-100, ככה הגענו לגרם. אז את ה-300 גם נחלק ב-100. אז, נכון, 3 קלוריות. אז כמה קלוריות, עכשיו נשאל את השאלה, כמה קלוריות יש ב-30 גרם, נכון? זה מה ששאלו אותנו. אנחנו יודעים כמה קלוריות יש בגרם, כמה קלוריות יש ב-30 גרם. אז אם בגרם אחד יש 3 קלוריות, בואו ניקח צבע אחר, אז ב-30 גרם יש, נכון? בגרם אחד יש 3 קלוריות, אז ב-30 גרם יש כמה? 90, נכון? 90, כן? קלוריות יש ב-30 גרם. אז מה התשובה פה? נכון, א', זאת התשובה שלנו. תשובה א', היא הנכונה. ונעבור לשאלה הבאה, אתם רואים את השאלה, אתם מוזמנים לעצור את הסרטון, לנסות לפתור אותה בעצמכם. היחס בין 7 ל-13 שווה ליחס בין x ל-52. שואלים אותנו מהו x? אז בואו נראה מה אמרו לנו. היחס בין 7 ל-13 שווה, אני בדיוק כותבת עכשיו מה שאני קוראת. היחס בין 7 ל-13 שווה ליחס בין x ל-52. נכון? זה בדיוק מה שאני הפכתי את מה שכתוב פה לאלגברה. אז אנחנו נכפיל ב-52 את שני האגפים, ונקבל 7 חלקי 13 כפול 52 שווה ל-x, נכון? כמה פעמים 13 נכנס ב-52? 4. אז 7 כפול 4 שווה ל-x, x שווה 28, נכון? זאת התשובה שלנו. יש לנו פה כזאת? תשובה מספר 3. יפה. אז אנחנו הגענו לסוף השיעור הזה, ואתם מוזמנים להיכנס לאתר, לפתור תרגילים נוספים, ולהקשיב לסרטונים נוספים, ולהתראות בשיעור הבא.